מה באנו ואמרנו במפלגת זהות? אנחנו קודם כל בשלב ראשון עשינו פריימריז בקרב 3,000 חברי מפלגה, מי המועמדים שנאמנים למצע שלנו כולם מתוך המפלגה. אבל בשלב השני, שיהיה ביום שלישי השבוע, ואני אומר לכם, אברי והילה, אלו החדשות האמיתיות של יום שלישי. כי שום חידוש לא יהיה בנאום של גנץ. אבל מה שכן יהיה ביום שלישי, לאורך כל היום, זה פריימריז פתוחים באמת. כל אזרח בעל זכות בחירה בישראל יוכל להיכנס לטלפון הנייד או למחשב, להיכנס לאתר זהות, זהות.org.il, ועל המקום קופצת לו מערכת הצבעה, הוא רואה את המועמדים. הוא לא מכיר אותם. כן. הוא ממך לא מכירים אף אחד שם. זה היה בדיוק המשפט הבא. הוא רואה את המועמדים, הוא יכול להיכנס אל הדף של כל אחד ולהכיר וללמוד ומה הוא מייצג ומה ההיסטוריה שלו. כמה מועמדים אנחנו מדברים? 15 מועמדים מדהימים. כל אחד, אגב, גם הרבה מאוד מועמדות. ולמה שתרצה שמי שלא מצביע או לא תומך בכלל במפלגה, באידיאולוגיה, בשום דבר יצביע? כי מבחינתך כל ה-15 הם פחות או יותר... מי שבא ברוך הבא? לא, ה-15 מייצגים את האידיאולוגיה של זהות. אבל הדירוג שלהם, אני רוצה שהוא יהיה על ידי כלל הציבור הרחב, כי אני רוצה שהרשימה שלי באמת תדבר אל הציבור הרחב ביותר. אולי בסוף הבחירות לא תהיה הרשימה שלך. אני אגלה לכם נתון אחד מאותו מחקר עומק שעשיתי, וזה נתון מדהים, אם תרצו גם אראה לכם אותו. המצביעים של זהות, הפוטנציאל הבאמת פנטסטי של זהות, שראיתם גם בסקר שלכם, מגיע באופן פרופורציונלי מכל מגזרי האוכלוסייה, מהשמאל, מהימין, מהמרכז. אבל לא רואים את זה עדיין. אז אני אומר לך שאם תציץ במה שאתם עצמכם עשיתם בשבוע שעבר, אתה תתחיל להבין שמתרחש פה משהו מתחת לפני השטח, שהולך בעזרת השם... אי אפשר שלא להעריך את הדבקות במטרה שלך, אבל האם אחרי הבחירות האלה, במידה וחלילה לא תיבחר, אולי תגיד, זה לא המקום בשבילי? תשמעי, אנחנו כבר מייצרים מהפכה. אני לא מתכוון לעצור. אנחנו ניבחר בגדול, ואני אומר לך דבר נוסף. אנחנו לא בכיס של אף אחד, לא בכיס של גוש כזה או אחר. אנחנו, בשונה מהמפלגות האחרות, יש לנו דרך, יש לנו מצע. לא תחבור לאחת מהמפלגות הקיימות? עד ה-20... מי ייקח אותו? פייגלין. מי ייקח את פייגלין? אנחנו הולכים להכריז השבוע, הולך להצטרף אלינו כבר בשבוע הזה כוח מאוד מאוד משמעותי. אתם תראו את זה, זה יהיה מעניין לכולכם, ויהיו חיבורים נוספים בהמשך. רבותיי, בעזרת השם הפתעת הבחירות הקרובה, אני קורא לכל אזרחי ישראל להיכנס, אפשר כבר עכשיו להיכנס להירשם, אבל בוודאי ביום שלישי, יום הפריימריז הפתוחים באמת לכל עם ישראל בזהות, להיכנס לטלפון היד ולדרג. אתה עומד לבחירה? אני כבר נבחרתי באמת בשלב הראשון כראש התנועה, וכל שאר המועמדים עומדים לבחירה. אתה מציע לגנץ לדחות את הנאום ליום אחר? הוא מציע לגנץ להתאחד. אני לא מציע לגנץ לדחות שום דבר, אני רק אומר שוב, השינוי האמיתי קורה בזהות. כמה אנשים אתה מעריך שיכנסו להצביע? כרגע נרשמו כבר קרוב ל10,000 איש במערכת. אני מעריך שביום הבחירות עצמו יהיו עוד 10,000 איש, יהיה סדר גודל של 15. איך אתה מונע תופעה, למשל, כמו ליכודניקים צעירים אצלך, שחברי מרץ יתבקדו? זה מאובטח יותר מבנק. למה? לא, הוא מאפשר לחברי מרץ. מאפשר להם. הוא אומר שכל אזרח ישראלי... אני אגלה לך סוד, אז יתברר שאתה מקום 7 ותמר זנדברג מספר 4. אני אגלה לך סוד, הזכרת את תמר זנדברג. תמר זנדברג, היא אמרה את זה באופן גלוי, כך שאני יכול לצטט. אמרה, היא שאלה אותי, יש נשים ברשימה שלך? אמרתי, יותר קרוב למחצית המועמדים אלו נשים. אוקיי. אז היא אמרה, אז אני הולכת להיכנס לפריימריז הפתוחים של זהות, ולהצביע כי אני רוצה לקדם נשים. אמרתי לה, סבבה, מתאים לי. אני רוצה שכל אחד ייכנס וידרג את המועמד שמתאים לו, על מנת לקבל את הרשימה הכי מתאימה לעם ישראל. אתה לא חושב שהפיצול בימין בסופו של דבר יזיק לימין? כי מזכירים כל הזמן את בחירות 92 של התחייה של הרב לוינגר, של מזרחי, שבסופו של דבר גרמה לימין לאבד כל כך הרבה קולות, ויצחק רבין הרכיב את הממשלה. ירון, אני אגלה לך סוד, ככה שאף אחד לא ישמע. אני לא מדבר כאן לא בשם הימין ולא בשם השמאל. המושגים האלו כבר לא מעניינים אותי. ממש לא אכפת לי אם את התבוסה הבאה לחמאס יוביל גנץ, לפיד או נתניהו. ממש לא אכפת לי אם את החורבן הבא של נתיב האבות או את הגירוש הבא של גוש קטיף יוביל פתק מחל או פתק אחר. לנו יש מצע ואנחנו רוצים לקדם אותו הכי רחוק שאפשר.